בלא מעט קשיים החלה לפעול המסלעה. למגינת ליבם של השכנים הרעש מפריע. נעשים מאמצים למצוא פתרון. המסלעה היא מפעל מסוג אחר בקיבוץ, וכל האפשרויות פתוחות. למי שלא יודע מה זה המסלעה, אז כמה מילים מהי המסלעה. זה מה שנקרא מועדון של שירים וריקודי שנות ה-60. פה ההרגשה הנעימה שלי זה שאני רואה את הקהל מבלה, מרוצה, שמח, וזה שהוא נותן את הכוח להמשיך. התחזק אצלי הרעיון שבהחלט אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה הרבה יותר יפה, טובה ומסחרית. אני מודה שלולי קרוסלה לדעתי לא היה קם. פשוט נתן את כל הגז ולא הפחיד אותו כל הבירוקרטיה ומה אומרים, ופשוט דחף ודחף, והיה מאוד מאוד קשה בהתחלה. והמשימה היא כרגע איך להמשיך לטווח ארוך עם אותם אנשים, ושהכל נעשה בהתנדבות, והרעיון הוא כרגע לעבוד צוותים, שכל צוות יעבוד את השבוע שלו, ובשבוע הבא יעבוד צוות אחר. חוץ מאותם אנשים שנמצאים פה, הם המשוגעים של המסלעה, שהם כנראה יהיו פה כל שבוע. המסלעה התחילה בעצם בתור תחביב של אנשים, הצטרפנו, היה נורא נחמד, אבל אנשים צריכים גם לדעת, רוצים לדעת שמעבר להתנדבות יש את הרווח, וגם באירוע הראשון שאלו כמה נשאר, שלא היה רלוונטי בכלל, צריכים לזכור שהקמנו מפעל. אני הייתי פונה לכל חברי הקיבוץ ומזמינה אותם ללא הודעה טלפונית. מי שמעוניין לבוא אחרי השעה 11:30 מוזמן לבוא, לרדת למסלעה ולהתרשם, להשתתף, כאשר במת הריקודים עומדת לרשותו, צפוף אבל חם ונעים, ורק המזנון עדיין בתשלום.